זה... אנחנו נפתח את הבוקר בצורה הכי חיובית שיש. כן. עם האחת והיחידה. ליד אשר, הגיטריסטית של המכשפות, מה קורה? בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומכם? נהדר. אני מבינה שעלייך לא נשפך כוס קפה בבוקר ברכב. מסתבר. אני לא השפקתי קפה הבוקר. וואו, ליבי. יום קשה. קצת טרגי. בסדר, לא נורא. אני אשלח לך בפדקס עכשיו, ישירות. כזה, קפה, on the line. אקספרס. כן, אקספרס. סתם, לא באמת, אז כאילו, אל תתעצבני אם זה לא יקרה. ככה. אז ככה, בוא נהיה קצת רקע, עניינים, ממש, בת כמה, את מאיפה וכו'. בורא, כן. אני בת 33, מתל אביב, ספונטנית עם חוש הומור. אוו, love me, אחת שמה מלאבת. סתרת, זורגת. ומתי בעצם התחלת לנגן בגיטרה ככה ולהתחבר למוזיקה? בגיל 10, אמא שלי הביאה לי גיטרה שהייתה של דודה שלי ושכבה במחסן. גיטרה עם סיפור היסטורי. גיטרה קלאסית או...? גיטרה קלאסית, אני פשוט לא כל כך דיברתי עם אנשים, ואמא שלי חשבה שזה כלי חברתי ואולי זה יגרום לי לצאת מהקונחייה שלי, ואכן כך היה בסופו של דבר אחרי 16 שנה. באמת, כי אני רואה שדווקא מוזיקאים ובמיוחד גיטריסטים, ראית, מהאנשים שנתקלתי בהם דווקא באמת הגיטרה נותן להם יותר תירוץ קצת להתבדד עם עצמם, כי הם יכולים לשבת ולנגן מלא זמן ו... זה בבית, כן, אבל שימי לב ש... שימי לב שתמיד גיטרה. ברגע שאת יוצאת לטיול שנתי ויש לך גיטרה ביד. נכון. אז ידברו איתך. נכון, יביאו לך. זה מה שבאתי להגיד, בדיוק. נכון, וידאגו לזה. יש בזה משהו. רעיון טוב, רעיון יצירתי. מי היה מאמין שזה ייקח אותך כל כך רחוק? את בעצמך גם כותבת ומלחינה? כן. גם משנה. כתבתי והלחנתי, קודם כל אני עושה את זה בעצמי, בלי קשר לשום דבר אחר כי זה צורך, אבל עשיתי את זה גם במסגרת ליידי די. הרכב שאני עם יעל. כן. כן. וגם דברים שלי, אני עדיין עושה. הבנתי. וככה אנחנו רק נגיד שאתם עכשיו הלהקה מחדשת את הסינגל שלה, של עד האורגן מגבה. גם זה מה ששמענו בהתחלה, ונשמע אותו עוד פעם כנראה. יש בקרוב הופעות, נכון? לא, שנייה, אבל א' כל, שנייה, רגע. למה החלטתם לחדש את השיר הזה ספציפית? זאת אומרת, הוא שיר נורא פעם. קורין הגיע לחזרות. קורין מפיקה את המופע הזה. ומתוך השירים שניגענו, זה היא באה ואמרה, בואו ניכנס ונקליט את הביצוע הזה. ואכן כך היה. אכן כך היה. זה שונה מהותית מהמקורי? שונה. כאילו, יש כמה סימני היכר של השיר המקורי שלא נשארו בביצוע הנוכחי, או שעברו מקום בתוך השיר. הרבה מהטיפים הם כן אותו דבר, הבאס שונה, גיטרה שונה, ומן הסתם גם הזמרת שונה. ככה, יש שאלה שעולה פה ומתבשלת באמת. העובדה שהסולנית שלכם בעצם נפטרה, זה השפיע על מהלך היצירה, על השירים, על האלבום, כי בכל זאת היא הייתה חלק מאוד חשוב בלהקה. בל נפטרה סתם לפני שאני נכנסתי לתמונה אחרת, אני לא הייתי נכנסת לתמונה הספציפית הזאת. כן, אבל את יודעת, מההרגשה שלך מהבנות האחרות, משאר הבנות. תחזרי שוב על השאלה, כששכחת אותה. וואי, באמת עכשיו, כאילו, קפה, יאללה, תוך כדי השיחה הזו, בסדר. אני אומרת, מבחינת אמרנו שהסולנית באמת נפטרה. כן. האם את חושבת שלעובדה הזאת הייתה השפעה כלשהי על שאר חברות הלהקה? כמובן, לא עלייך בצורה ישירה, כי את נכנסת ללהקה אחרי זה. אני בטוחה. קודם כל, אני יודעת שהן מאוד מתלהגות אליה. אני יודעת שאם בא לפחות את יעל, אז כמה שידוע לי מלווה אותה כל יום, פחות או יותר.
זאת אומרת, זה חלק ממה שמניע אותה בתחום המוזיקה. ויפעת, גם כן, כאילו, הייתה חברה מאוד טובה שלה. והאמת היא שזאת הסיבה גם שלקח כל כך הרבה זמן עד שהיא באה ואמרה לי, יעל, בואי נעשה את זה. בגלל שהיה לך ש... כי היא לא רצתה בעצם להתחיל עם רקע. כן. אתן הכרתן גם בזמן שהיא הייתה בלהקה עם ענבל? לא. אז אנחנו... באמת, איך הכרתן? אנחנו הכרנו משהו כמו 6-7 שנים אחרי שענבל נהרגה. אה, אז זה היה סוג של הפסקה בעצם של הלהקה, ואז חזרה בדרך ההיכרות איתך? מה זה? הייתה הפסקה של הלהקה לתקופה מסוימת, עד שהם פגשו אותך ואז התחדשו, למעשה? זה היה תהליך הרבה יותר ארוך. המכשפות נקטע כשענבל נהרגה, שזה היה לפני בערך 15 שנה. 15 שנה. אחר כך יפעת עשתה את הדברים שלה, יעל עשתה את הדברים שלה, היו לה כמה הרכבים ליעל. ואחרי 7 שנים התפרק אחד הרכבים שלה והיא התקשרה אליי. והתחלנו לנגן בליידי די ביחד, הרמנו הרכב עם מד בסיסי, שיר פונקי, וקצת אחרי שהתחלנו לנגן ביחד, היה ערב מחווה לענבל פרנסו זכרונה לברכה, ויעל שאלה אותי אם אני רוצה לנגן איתה במפרט בערב מחווה הזה. יואו, זה מצמרר. איזה יופי. ומשם, מזה שהיה טוב, בערב מחווה, וזה הלך להתקבל יפה, התחלנו לעשות הופעות גם בבתי ספר, במסגרת סל תרבות. ואיכשהו זה... עשינו את איזושהי תקופה, וזה הפסיק, ולא נגענו בזה יותר. ופתאום יפעת באה עם כוחות מחודשים וגעגוע. התקשרה לי, אל אמרה, היא חסר לי, אני רוצה. ופתאום יש את זה. זה יפי, וואו. ותגידי, הסינגל עד העונג הבא, על מה הוא מדבר בעצם? זה כמו עניין של אינטרפרטציה. נכון, באתי, איך ידעתי, איך המילים שלי, יור, זה נתון לאינטרפרטציה אישית, כמו אמנים, מה אתה רואה פה? מה שאתה חושב, מה אתה רואה פה? לא, אבל מאיזה מקום את מגיעה? כן. אני יודעת מאיפה אני מגיעה שאני שומעת את השיר הזה, אבל אני לא בטוחה שזאת הייתה כוונתך. האמת היא שאת האינטרפרטציה האישית שלי, אני מעדיפה... לשמור אותו ב... לשמור לעצמי במקרה הזה. באופן אנונימי, אוקיי, בסדר. יפה מאוד. טוב, אז בעצם רציתי לשאול אותך מתי ההופעות הבאות שלכם? ב-23 לחמישי יש לנו הופעה בברבי. שזה אוטוטו בעצם. מה זה? זה אוטוטו, זה עוד ממש שבוע. אותו, כן, הרגליים כבר רועדות משבוע שעבר. איפה ההופעה? זה בברבי, בקיבוץ גלויות בתל אביב. כן, כן, כמובן, כמובן. הברבי אהוב והמוגבל. בית היוצרים ישראלי, כן. כן. את רואה מה זה, אני מצטטת, זה סוג של פרסומת סמויה, אז... לא שיש פרסומות ברדיו. כן, לא שאנחנו אומרים שאנחנו שותים רק אלית, סתם. וחוץ מזה, יש עוד משהו או שזה כרגע מה... בעיקרון יש סיבוב הופעות, אני לא יודעת להגיד לכם תאריכים עדיין מה קורה בדיוק, אבל... ולחפשו אותנו בפייסבוק. זה הגדולה והחשובה והכי משמעותית תהיה בברבי, אז מאוד כדאי להגיע לשלם, כי יהיה מרגש. אוקיי, בסדר. טוב, אז אנחנו ממש ממש מודים לך שהיית איתנו. תודה לכם. שיהיה לך בוקר מצוין, ויאללה, לכי, תשתי קצת קפה נראה לי.